בוקר טוב. אני רוצה שתניחו יד על האזור של השכם, האזור של, של המפגש בין הכתף והצוואר והראש. רק תנו לה, לכף היד, קצת לנדנד את המפגש הזה של השריר. קצת להרגיש אותו, להרגיש את הטונוס שלו. להרגיש אם הוא רך ו... רך ומשוחרר, ואם קצת כואב, אז להרגיש גם את זה, אם הוא תפוס מאוד, להרגיש את הטונוס שלו. אנחנו נרגיש אותו עכשיו ונרגיש אותו בסוף השיעור, לראות אם חל שינוי בגוף שלנו. התנועה כריפוי עצמי. אוקיי? באופן עקרוני, ההתייחסות שלי לגוף היא ממקום של להקשיב לתחושות שלי, לכבד את התחושות שלי ולנוע מתוך מקום שהוא קשוב, שהוא בוחר. אז אנחנו נברר, תוך כדי תנועה, נברר מה באמת עוזר לצידי הצוואר שלי, לגב העליון, מה עוזר לו להתחמם ולהשתחרר. אז בואו נתחיל. יש לנו שיר מקסים להתחיל איתו. The weather is frightening, the thunder and lightning seem to be having their way. בעדינות להפיל את האוזן לצד אחד. But as far as I'm concerned, it's a lovely day. The turn in the weather will keep us together, so I can honestly say that as far as I'm concerned, it's a lovely day, and everything's okay. Very nice, Shirley. Just drop your ear. Yes, isn't this a lovely day? Like a really heavy ear. To be caught in the rain. אם כואב, תרשו לעצמכם. You were going on your way. בעדינות. Now you've got to remain. אנחנו נעביר את משקל הגוף אל הרגל הזו. זו. ולהימתח, לדמיין את הקו אמצע שלי כמו נוצה שנשלחת אל הרקיע, לשחרר מאמץ מיותר. פעם אחרונה אנחנו טיפה לנדנד במעגלים. ואני מזמינה אתכם להרגיש את הצוואר כשאתן מניעות את הזנב ולחשוב כאילו הראש צף על גבי מים, על מזרקה של מים. וואו, פיט פטר, לשחרר את הראש גם לכיוון השני. זרועות שמוטות. It's a lovely day. כשאני לא משחררת את הראש, אז אני כולי בתנועה של האגן ומייצרת פה מתח. אז איך אני מרפא את המתח? בכוונה פנימית לשחרר. להכניס לזה גם את התנועתיות של בית החזה, צלעות. Just as you were going, leaving me all at sea. ופיסוק רחב יותר. The clouds broke. They broke.
להפנות את כף היד כלפי מעלה ולשאוף. Though we're caught in the storm, I can see where you and I could be cozy and warm. וסנטר פנימה לעגל את העורף, את אחורי הצוואר. אבל העורפות, שוב, סנטר פנימה. למתוח. אפשר להישאר רק עם זה. אפשר להוסיף לזה עמוק יותר. לחוש. עוד כמה פעמים. את הגוף, תרגישו מה קורה כשהראש מקובע ולשחרר. אנחנו נוסיף לזה את התנועה של הזרועות, מרפקים. שכמות להתגלגל אל המקום שלהם. אם הן קופצות, לגלגל אותם למטה. לאחור ולמטה. דמיינו שהשכמות הן כמו זוג ידיים על הגב, ותנו להם לגלוש. נייס. Now very gently. Like a loving touch. My sister's calling on the telephone. צוואר. Say she's feeling ראש. תנו לה ראש לצוף. In my room ביחד. You're my
המתח אני בונה בעורף עכשיו, להרפות את המתח תוך כדי עוד יותר לשחרר. אם אני נכנסת לזה, כדי הליכה, להרגיש את כפות הידיים על השכמות שלנו. תנו לה כפות ידיים האלה לתמוך, להניע, להציע. להישען בתוכה, תוך כדי הליכה. דק, איך אומרים דק? ברבז.
עקבים, קריות, להרפות ולגוף עליון, לזלוג כלפי מטה, לטפטף. לטפטף את הזרועות, להגליש את השכמות על גבי בית החזה עם הגרביטציה של הזרועות. אותו דבר, צד שני. לשחרר את זה. הריקוד החופשי שלכם. להרגיש את הקשר עם הקרקע. איזה סוג של קשר אני זקוקה לו כרגע? מה המפגש בין כף הרגל שלי והרצפה? האם העקבים בקשר? מה תומך בי? החופש שלכם לרקוד את הריקוד שלכם.
ביחד. ממסטיק, סמין. לדחוף עם כף היד. איך אני דוחפת עם כף היד בלי להתכווץ פה? שורש כף היד, כתפיים רכות. הריקוד שלכם. כף יד פתוחה, לפסק אצבעות, שורש כף היד דוחפת. יכול להשתחרר עכשיו. מה שמתי על הכתפיים שלי שיכול עכשיו לנשור? תחילת השיעור. אם הגוף שלכם מסוחרר ומעורבל, אז קודם למצוא את ה... את הסנטר והגראונד. להרגיש אם נולד שחרור. לתת לעצמנו את הפידבק. לקלידים להתנגן במעלה השדרה כמו פסנתר. הבאסים למטה. לשדרה לרקוד את זה, נהדר, להרפות צרעות, מרפקים רפואיים יותר. Loosen your elbows, relax your elbows, let your center move. להמשיך להמשיך, השדרה, השלד, הוא כמו קולב שהגוף שלנו, הבשר, האור, פשוט נח על גביו, להיות הריקוד של השלד. בלי מאמץ. עוד 8 פעמים. לשחרר את הראש. איך אני שולחת את כף היד שלי? לא מהכתף, זה לא מפה.
למצוא את הקצב שלכם. המודעות באזור הזה של להרפות, נהדר נהדר. אקטיב ונולד. שיוצרות את התנועה. להפיל את משקל הגוף, הרגליים תומכות בתנועה. להפיל, קדימה, אחורה. צד שני, ביטולים של השדרה תוך כדי תנועה, פסיבית. יש לנו הרגלי תנועה לזהות אותם, להביא אותם אל ההכרה, אל הבחירה. כשתשומת לב שלי נמצאת באזור של השכמות, כתפיים, צוואר, כל הזמן אני מזהה מתי אני זו שעושה את זה. זה לא משהו שקורה לי, אני מקווצת. וכשאני יודעת שאני מקוותת, אני גם יודעת שאני יכולה להרפות. נחזור למנח של כפות הידיים על הגב העליון. כל כף יד מחזיקה שכם, ותרגישו את הידיים הדמיוניות האלה. תנו להם. מי זה? אולי זה מישהו או מישהי שתומכת בי הרבה, שאני מרגישה שהחיים הם הרבה יותר בטוחים כשאני יכולה להישען לתוך הידיים האלו. אולי זאת קבוצה, אולי זה רעיון, אבל מי זה הגב שלכם? תרגישו את הידיים האלו כשהלב הוא שלם. כל הרעיון הראשון שעולה לראש הוא בדרך כלל נכון. אז בלי לחשוב יותר מדי, רק להישען אל תוך כפות הידיים האלו. גם לראות אם אני מפילה את הראש, להישען מהמקום של השכמות. לא להישען מהמקום של המחשבה, מהאזור של אחורי הלב. I trust you. נחזור אל הרגליים שלנו, אל היציבות שלנו. התחושה של לצוף על גבי ים. קחו את התחושה הזו אל הריקוד שלכם, ריקוד חופשי. Anything goes. Move on me. Move on me. להפנים את כפות הידיים אל תוך ההוויה שלנו. להזמין אותם בזמן שלנו לחזור. Sweet heat and sweet light.
בקלות נכנס. עכשיו לשחרר את האחיזה של המרפק. עכשיו להרעיד את הראש, זה מאוד מסחרר ומטלטל, אז בהזמנה למצוא את התנועה מתוך כפות הרגליים. הרגליים מרטיטות את הראש, כל כף הרגל דורכת. אני עוד מקסים מעולת על תרגישו את האזורים שאתם מחזיקות בצוואר, אם אתם יכולות להרפות, כדי שהתנועה תעבור. בדמיון אני רוצה שתרגישו שהאזור שבין השכמות והגב כאילו מקבל כמו כנף של ציפור, פתאום יש איזושהי דעייה כזה. עכשיו זאת לא התנועה הזאת, זה ההרגשה שבמקום שהשריון האחורי שלנו קפוץ, הוא רפה. תחפשו את המקום הזה. It's a visual image that we hold with our inner eye. So it's not about putting our hand on our forehead. It's about using our inner eye, visualizing. If I ask you to visualize a lemon, you can clearly see a lemon in your mind. So use that tool of visualization to relax the space between your shoulder blades and your rib cage, as if אין דרך אחת להתרחבות הזאת.
דאגה וספק, מה שיוצא זה טוב. בלי מאמץ. If you need something more technical, suggest rattle your upper body. מי שצריכה לחיה קצת יותר טכני, למצוא את הדרך להרעיד את פלג הגוף העליון. ליהנות מהמוזיקה. איזה יופי, וואו. איך הולך לכם? עוד 4, 3, 2, 1. לזרוק את המרפק כף יד ולהרפות כתף, להרפות מרפק. ההבדל בין להרים את הזרוע, להרים, להניע ממקום של עשייה, לבין להשתמש בתנועה, בתנופה של התנועה. אין בתנופה מאמץ. כמו שנפנדה לא עושה את זה ואז עושה את זה, היא פשוט נופלת. בואו ניקח את זה. נראה, להפיל. נייס. אם המרכז, כמו מישהו שמשחק גולף או טניס, אם המרכז, קדימה. אם זה מופרד, מתח ייבנה בכתפיים. בצבא, לא להפריד, לחבר. פעם אחרונה. כף היד מאחל הצבא. קצת לעשות מסאז', להשתמש במגע, להיכנס עם המגע לעומק שאתן אוהבות. אולי זה רק על פני השטח, אולי קצת יותר עמוק, להרגיש את הקשר בין מתח בצוואר אל האזור הזה שבין, אתם רואות? פה. בין הלסת, עוד לגעת, לטפל, להרגיש, להסכים למגע, להתמסר למגע. כמה אני מטפלת בעצמי במהלך היום, כמה אני באמת נוגעת ומגלה מה שלום הגוף שלי באזורים שכואבים לי. האם אני בקשר איתם? ובעדינות מצד לצד. כן, אוקיי, אנחנו נחליק את כפות הידיים מאחורי הגב. מי שרוצה מוזמנת לתפוס את האמות.
אפשר לנסות לתפוס את המרפקים. עכשיו, זה שאני מסוגלת לתפוס את המרפקים לא אומר שזה נעים לי. אז לברר איפה המקום שהוא נעים לי. הכפות הידיים פוגשות אחת את השנייה מי שהיא יכולה. האדריכלות של התנועה עם המבנה האוניברסלי של הגרביטציה. אם אני רק מרפא, הגרביטציה תמשוך אותי למטה. להרפות, היא תתמוך בי. בלי מתח מיותר. להישאר עם זה עוד, עוד, עוד. אם זה too much, לשחרר. ב-20% את הטונוס שם. להרגיש את המנח של בית החזה ולשחרר זרועות. התנועה היא מאוד מאוד פשוטה, זה עקרונות אוניברסליים. אם אני
אם אני מפרקת את החיבור לכתף, אין לי מנוף יותר. אני לא יכולה להגיע לשם. אם אני פה, וואפה, מגיע לשכם. עוד הפעם. אנחנו ניתן קצת יותר תשומת לב להיבט האנרגטי של התנועה. בואו ניקח כמה נשימות. כשאני שואפת פנימה, כפות הידיים פונות למעלה, כשאני נושפת כלפי מטה. תנו לעיניים לעצם. לראות אם אתן יכולות לסנכרן את התנועה עם הנשימה שלכם. מה זה אומר אהבה עצמית עבורי? כמה אני מרשה לעצמי פשוט להיות. להרפות את השפתיים. מרגיש לי כבד כרגע. ואם הוא מרגיש לי כבד, אולי אני יכולה טיפלה לרכך את הברכיים ופחות להחזיק אותו, לתת לו פשוט לצוף. לחבר את הראש עם המרכז של הגוף, עם הקו אמצע. אנחנו נשנה תנועה, כפות הידיים כמו מלטפות כדור. להרגיש את הקשר בין כפות הידיים. כמה מאמץ מנטלי אני יכולה עכשיו להרפות. פחות ריכוז. פחות דאגה. ולמצוא את הקלידים של המוזיקה כמו אוויר מתחת לכנפיים שלי. להרגיש מחדש את הידיים שתומכות, הפעם הן גדולות, פי שבע. רכות ואוהבות, פי שבע. נוכחות, פי שבע. כף היד בצדדים וקצת מרימה, קצת מרימה את הראש מעל המים. ולאט לחזור.
לעבר השני. של תחילת השיעור אל מעבר. נלטף עם הקודקוד את התקרה ומעבר. מקסים. אנחנו נגלגל את הראש ממש לאט. סנטר פנימה. תנועה להיות כל כך איטית שיש זמן לבחור איך לזוז. לאט לאט. מאיפה אני צריכה לצמוח כדי שהראש יקבל תמיכה כשהוא נושר לאחור? מה תומך בתנועה, בתוך הדרכלות התנועה? יש architecture, יש היגיון מוביל לשלד ולתנועה שלו, לבשר ולאופן שבו אנחנו מיועדים לנוע, בקשר עם הפלנטה, עם הגרביטציה. להתמסר אל הגרביטציה, למצוא את התנוחה שמרגישה נוחה מספיק, ואז לארגן אותה, להתאים אותה בדקויות. כאילו אני שוכבת על דשא ואני שוקעת אל תוך הדשא. השני מרפקים מתחת לכתפיים והשכמות, לתמוך תנוחת הספינקס, מבט למעלה. להתנדנד בתוך המנח הזה. אנחנו נרחיק ברך אחת לאחור כמיטב יכולתנו, להתיישב על כל צד הירך. אנחנו
weather is frightening, the thunder and lightning seem to be having their way. But as far as I'm concerned, it's a lovely day. The turn in the weather will keep us together. So I can להתהפך אל הגב, לחבק את הברכיים וקצת להתנדנד. okay. Yes, isn't this a lovely day to be carved in the rain. You were going on your way, now you've got to remain.